אז שלום חברים יקרים, כאן עמית בסרטון חדש. הסרטון שניסיתי לעלות לפני כמה ימים, בסוף לא עלה, אבל זה הולך להיות פצצה. טוב, זה לא סרטון רגיל היום. היום היה לי יום הולדת חברים יקרים, כן היה לי. אז אני מבקש כולם, מי שרוצה עכשיו להירשם לערוץ ולשים סאב ולייק, טוב, פשוט תרשמו לערוץ, לשים סאב ולהפיץ ולשים לייק. אז אנחנו מתחילים, והיום אנחנו הולכים לראות סרטונים של פורטנייט, ואחרי זה אולי נשחק גם מיינקראפט ופורטנייט. מיינקראפט לא נשחק, אבל רק פורטנייט. ביי. טוב, אז שלום חברים יקרים, קודם כל, לפני שמתחילים, אני ממש תודה שאתם צופים בסרטונים שלי. הסרטון הראשון שלי אולי הגיע ל7 צפיות, אבל זה לא משנה לי. הסרטון השני הגיע ל18, ויהיה לסרטון הראשון יש לייק אחד, אז תפרגנו בלייק, וגם לשני, כי יש לו 4 לייקים. טוב, אז מתחילים. אז איזה סרטונים אפשר להתחיל לחפש? בואו נראה. מחפשים את פורטנייט, לא מחפשים משהו אחר. בואו נראה. חייב להיות כאן משהו של פורטנייט. רוצים לראות שיוטו? האישה הכי קטנה בעולם, זה גם הם היו משחקים פורטנייט וכל זה הם היו הפסיקו. זאת האישה הכי נמוכה בעולם. שלום, אני ג'יוטי אנגה, האישה הנמוכה בעולם. היא רק 60 סנטימטר והיא כל כך נמוכה שאפילו המשימות הקלות ביותר הופכים את החיים שלה לקשים מאוד. אז המטרה שלנו להיום זה לעשות להיום כיף שהיא לא תשכח בחיים. ועל הדרך להראות בעזרת פעולות שאנחנו לוקחים כמובן מאליו כמה באמת קשה להיות האישה הכי נמוכה בעולם. הלו! היא כל כך קטנה, זה מטורף. נווה, תעזור לה. אחי, אני בשוק. היא כזאת קטנה. אני לא מאמין שהיא הייתה מבוגר, אחי. כן, ג'יוטי אולי יותר נמוכה מילד בן 2, אבל היא בעצם מעל גיל 30, ולעולם לא תוכל לגבוה יותר בגלל בעיה רפואית מיוחדת. דוזר, אורי, פז, אין שובל. יש לה קול כל כך חמוד. אני בשוק, אני באמת בשוק. זה הזמן להכיר אותה? בוא נשאל אותה שאלות. ולפני שנוכל לשאול אותה משהו, היינו צריכים להביא מתורגמן, כי היא לא מדברת לא עברית ולא אנגלית. וכמובן שגם דובבנו אותה כדי שתוכלו להבין מה היא אומרת. וככה אני נשמעת בעברית. ג'יוטי, איך את מצרצחת שיניים בבוקר? עזבי איך את מצרצחת, איך את מתארגנת בבוקר. איך היא מתארגנת? לא נראה לי שהיא יכולה לעלות על המדרגות האלה, כאלה גדולות. אני אראה לכם. בוא נראה. אבל מדרגות, כמו עוד הרבה דברים שנראים לנו פשוטים, הם אתגר גדול בשבילה. תסתדר מדי בשביל לעלות, אז אני ארים אותה. לג'יוטי ממש קשה ללכת בגלל המצב שלה, אז דאגנו להרים אותה עד לשירותים כדי לראות איך האישה הנמוכה בעולם מתחילה את היום, אבל למזלה נווה היה שם לעזור לה. היא חייבת לעמוד על השיש בשביל פשוט להתאפר. מעניין מברשת שיניים רגילה? מה הגודל שלה ביחס אליה? זה גדול מדי. מה הגודל של המברשת שיניים שלך? המברשת שלי היא רבע ממברשת רגילה. והמברשת שלה? ולא רק זה היה רבע מהגודל שלה, כל דבר שעבורנו נראה רגיל הוא פשוט עצום בשבילה. היא בגודל של הכרית. אבל בגלל זה, המון דברים שנראים לנו פשוטים היא פשוט לא יכולה לעשות לבד. אצלי בבית יש מקלחת בגודל רגיל, אבל בשביל להתקלח אני צריכה שהמשפחה שלי תעזור לי. ובגלל שהיא לא מסוגלת להתקלח בכוחות עצמה, חשבנו אולי להראות לה את הבריכה, אבל... יאללה פה מים גדודים בשבילה. תכל'ס צריך בריכת תינוקות. זה בסדר, האמת שבריכות ממש מפחידות אותי. בריכות זה בדרך כלל עמוק, זה סכנת מוות. לא רק בריכות, אני גם שונאת ים. נראה לי דג זה בגודל שלה כאילו. כל גל, מעיף אותה פשוט. וזה בגלל שהיא לא רק האישה הכי נמוכה בעולם, אלא גם האישה הכי רזה בעולם. ניחושים כמה היא שוקלת, פז. נראה לי, לא יודע, 8 קילו? שוח, נראה לי 5 קילו. הרמתי אותה, מרגיש לה שהיא פחות מ5, 4, 4.5. אני אומר 7. בוא נראה כמה היא שוקלת. אני ניצחתי, 6.5. היא אשכרה שוקלת 10 ממני. בשלב הזה רצינו להתחיל לשאול את ג'יוטי שאלות קצת יותר קשות ומעניינות כמו... מעניין איך היא תמצא זוגיות. היה מה הדבר שהכי רוצה לעשות ולא יכולה בגלל הגובה? גרה עם ההורים שלה? אני חושב שהיא חייבת. אבל לצערנו... היא לא נראה לי מרגישה כל כך בנוח, אני מקווה שזה ישתנה. ובשביל לגרום לזה להשתנות, הגיע הזמן לתחנה הראשונה שלנו ביום הכן, ארוחת הבוקר. אז טוב חברים, אנחנו נראה לי נעצור את הסרטון לשנייה, נעשה הפסקה קטנה, כי אני לא יכול לצלם יותר מרבע שעה, כי אני עוד מעט צריך לצאת לבית ספר, אני מצלם לכם אותו במיוחד עכשיו, אז אנחנו ממשיכים, זה רק הפסקה שאמרתי לכם, מתחילים.
אז יש פה 3 מאכלים צמחוניים, כי הודים לא אוכלים בשר. בוא נראה מה היא תבחר. אין מצב שהיא לא בוחרת בטאקו שלי. מעניין מה תבחר. סושי הכי טעים מכולם, אין סיכוי שהיא לא בוחרת. טאקו, טאקו, טאקו. נתנו לה לבחור כן, משהו. אז מה זה להיות שף? שנייה חברים. שלום, כאן שף מאיר. פיצה! המשולש יותר גדול ממנה. זה מטורף לגמרי. אולי זה נראה מטורף, אבל... בגלל שהקיבה שלי ממש קטנה, אני לא יכולה לאכול הרבה. מקסימום משולש פיצה אחד רגיל ביום. נראה לי שהבאנו יותר מדי פיצה. באמת נראה ככה? אז מזל שהיינו מוכנים לעזור ואפילו חלקנו עם כל המשפחה שלה. היא בחרה בדבר הכי טוב. פיצה תמיד מנצח. בחירה הראשונה שלה ביום הקן מעולה. וכדי להמשיך ביום הקן הזה כמו שצריך, ג'יוטי בחרה ללכת לקניות, אבל לפני זה היינו צריכים לשבור את הקרח ולמזלנו היה לי רעיון. אבל נראה שג'יוטי לא התחברה. לא נראה לי שזה עוזר לשבירת הקרח. אפשר פשוט להמשיך לדבר איתה, מתישהו הקרח יישבר, לא? התחלנו באמת לדבר וגילינו המון דברים עליה, כמו זה שהיא מפורסמת בטירוף בהודו והופיעה בהמון סרטים וסדרות, ולא רק זה, יש לה 2 תארים, זה מטורף. כל הלימודים שלה היא למדה בבית, וכתבו בשבילה כי היא לא מצליחה לכתוב לבד. הסיבה שהיא למדה רק בבית זה כי האוניברסיטה לא הסכימה לקבל אותה, לא היה להם איך לדאוג לה פשוט. עם כל האתגרים שהיו לי בחיים, אני מאמינה שהם רק עשו אותי חזקה יותר. זה לא משנה מה הגודל שלך, כל עוד יש לך רצון, אין דבר שלא אפשרי פשוט. יש, גודל לא קובע. המשכנו לדבר בנסיעה לקניון עד שג'יוטי שמה לב למשהו. פשוט צילמו את אורי ישנה וזה שבר את הקרח, זה מטורף. איזה מזל שאורי נרדמת בכל מקום, אחי. צוחקת איתנו, היא נהנית, אנחנו בקצב טוב. מקווה שכן, אבל בשביל שנוכל לשאול את השאלות הקשות באמת, יש לנו עוד עבודה. מזל שבינתיים הגענו לקניון. בוא נקנה לה מה שהיא רוצה. וזאת הזדמנות טובה לראות איך היא מוצאת בגדים בעולם בו המידות מובנות לאנשים גדולים ממנה פי כמה וכמה. אין לי שמץ שמושג על המומחים. בוא אחריי. כולם מסתכלים עליה בשוק, כאילו אף פעם לא ראו את האישה הכי נמוכה בעולם, אני לא מבין. להסתובב עם ג'יוטי משך לנו המון תשומת לב, אבל לפחות מצאנו חנות בגדים שהיא אוהבת. אורי, תבחרי לה משהו. נראה לי זה גדול מדי. באמת נראה ככה, כי המידות הכי קטנות היו עצומות עליה. אז שאת רוצה ללכת לקנות בגדים, לאן את הולכת? מאוד קשה לי לקנות בגדים. כשאני הולכת לקניות, אני חייבת תמיד ללכת ישר למחלקת תינוקות. טוב, אז צריך לחפש את המחלקת תינוקות, נכון? הסתובבנו קצת בחנות עד שמצאנו את המחלקת תינוקות שלהם, אבל... אמנם היא נראית כמו תינוקת, אבל היא אוהבת דברים של מבוגרות, ולא טוטים. צריך למצוא משהו אחר. ומסתבר שמאוד קשה למצוא משהו שאישה בת 32 תאהב במחלקת תינוקות, ויותר הזוי זה שהכל פה... גדול מדי. אבל גם הזה של הילדים פשוט גדול. מטורף, כמה קשה למצוא בגדים במידה שלה. בוא נשאל כאילו, שיביאו קטן יותר, שיכינו לה עכשיו. קשה למצוא בגדים בתור הבחורה הכי נמוכה בעולם. משהו אחד שאפשר להגיד עליה זה שהיא פשוט לא מוותרת, היא חיה את החיים שלה רגיל, אפילו שזה לא כזה פשוט. קשה למצוא את המקומות האלה, קשה למצוא בגדים שהיא אוהבת, והיא עדיין עושה את זה. וכשהיא מצאה משהו שהיא אהבה וגם היה במידה שלה, ישר הבנתי את הסטייל שלה. זה נראה יפה. אולי תאהב את זה. ראיתם איך קלטתי? אחרי שמצאנו עוד כמה דברים בשבילה ושהיא החליפה את נאווה בפז, טוב, אז חברים, אנחנו נראה לי נעצור את הסרטון כרגע. מקסימום אנחנו נחזור לזה עוד כמה שניות. רק רציתי לעצור או להגיד לכם שבאמת תפרגנו בסאב ולייק. כולם רוצים לדעת, כל החברים שלי מחכים לזה שאני אגיע ל100,000 סאבים, אבל זה לא יקרה שנה, אני כבר יודע את זה חברים, אבל אני מבקש, תשימו סאב ולייק. ממשיכים. כמה אחריות זה להחזיק אותה. היינו מוכנים לצאת לתחנה הבאה ביום הקן. היא בחרה המון בגדים ועכשיו בא לה איפור. יש לה סטייל, היא יודעת להתלבש ויודעת להתאפר, והיא משקיעה בזה. אבל כשבאנו לצאת, ג'יוטי המשיכה למשוך תשומת לב בכל מקום. צריך לברוח מפה אחרת, תהיה מלא תמונות. אנחנו בורחים. רגע, לאיזה חנות הולכים? היא אמרה מייקאפ, צריך לחפש מייקאפ. אני יודע את הדרך. אוקיי, כיוון לא נכון. אין לנו שמץ מושג איפה אנחנו. טוב, אני חושב שהלכתי לאיבוד, כאילו זה ענקי. המשכנו לחפש חנות איפור, אבל נראה שג'יוטי כבר איבדה בי אמון. כבר לא סומכת עליך, זהו. אתה אשם. יופי, איבדתי את האמון שלה עכשיו. אבל בסופו של דבר... סוף סוף מצאנו את המקום, כבר לא שמחה עליי. אורי, ראית איך מצאתי את המקום? קהל די, זה קרינג'. זה המקום עם הכי הרבה איפור, בושמים והכל יוקרתי, מותגים, וזה הולך להיות יקר. רגע לפני זה... מה נאווה? הייתי חייב להחליף את פז, מסכן. נרדמה לי היד פשוט, אני לא מרגיש אותך. זה המומחיות שלך, את יכולה לבחור מה שאת רוצה. אבל נראה שהיא לא התחברה לדברים שנאווה הציעה לה. נאווה חושב שהוא מבין במה טוב מה לא טוב. תן לה לבחור, מה יש לך? נראה לי שעדיף שבשלב הזה היא תהיה עם אורי. וכנראה שצדקתי. היא רוצה את זה, בוא נקנה לה. מה, זה 300 שקל. מותגי איפור לא זולים. אתה רוצה, כל עוד היא מחייכת, זה מה שחשוב. אם היא מחייכת, זה אומר שיום הקן הזה מוצלח. ונראה שכל הקניות האלה עשו את עצמי אז... בוא נביא לה משהו לשתות. ג'יוטי, זה חצי מהגודל שלה. ולדובדבן שבקצפת, ג'יוטי אוהבת קפה, אז הבאנו לה סטארבקס. קפה חם וקפה קר. אני לא
חושבת שאני אצליח לסיים כוס כזאת. מי הביא לה את הקפה הזה? אופסין. לא, אני רוצה קפה חדש וקטן יותר. כן, בוא נחפש סטארבקס ונביא לה משקה טיפה יותר קטן, כי זה היה גדול מדי. אבל גם כאן תפסו אותנו מעריצים של ג'יוטי. אחי, זה מטורף. כל בן אדם שרואה אותה פשוט עושה לה כזה, יואו, איזה חמודה. מעניין איך זה מרגיש להיות בן 30 ומשהו ושאומרים לך את זה. כל הזמן. יש לה קול כל כך חמוד. כל כך קטנה, זה מטורף. איזה חמודה היא. אופסין. אז הייתי חייב לוודא שהיא תסלח לנו, ככה שבתור להחליף את הקפה, ג'יוטי, את ממש חמודה. את כמו 10 כוסות סוכר. בוא'נה, אני מצליח להצחיק אותה, יש לי סיכוי. אבל אנחנו כבר חברים שלה. לא מספיק בשביל לשאול את השאלות שאנחנו רוצים לשאול. ניתן עוד קצת עבודה. ובזמן שחיכינו לקפה, ניסינו להתחבר אליה וללמוד קצת את השפה שלה. מירה, נם, נבי. למרות שאני פחות הצלחתי. מירה נם, נבי שובה. אמרתי שקוראים לי נווה. הנה הקפה של ג'וטי, קפה קטן. תקשיבו, זה בגודל שלה. גם זה ממש גדול לי, אבל אני אסתדר. זה אפילו לא הכי גדול, זה הבינוני. אז החלפנו לג'יוטי כוס, ויצא שעדיין נהנינו איתה בקפה, וכדי שסופית נתחבר עלה לי רעיון. טוב, זה הזמן לשבור את הכח עד הסוף, ויש לי פתרון מושלם לזה. פוטו! לפני שנמשיך, רציתי שיהיה לנו מזכרת מג'יוטי. התמונות יצאו מצחיקות, אבל זה לא נגמר כי יש לנו עוד הפתעה קטנה. אנחנו רוצים להגיד לכם תודה ולחלק לאחד מכם תמונות של כולנו ביחד, חתומות על ידינו ועל ידי ג'יוטי. אז בשביל לקבל את התמונות שלנו ביחד חתומות, תצטרפו לקבוצת הוואטסאפ שלנו דרך הברקוד או בתגובה המוצמדת, ושם יהיה את כל המידע שאתם צריכים לאיך להשיג את זה. בשלב הזה הרגשנו שג'יוטי יותר פתוחה איתנו, אבל בשביל לשאול אותה את השאלות הקשות על החיים שלה, היינו חייבים לעלות רמה בתחנה הבאה שלנו, מיני גולף. ג'יוטי מתחילה, בוא נראה מה היא שווה. דאגנו להביא לה את המחבט הכי קטן שהיה להם זה כבד מדי. אפילו אם זה לא מצליחה להסתדר, צריך למצוא לה פתרון. אבל כמו כל היום הזה, היא לא נתנה לגובה שלה לעצור אותה, ועם קצת עזרה מינה, ויצא שנהנינו איתה בטירוף. איך זה מרגיש להפסיד פה? אני עושה טרשטוק עם האישה הכי נמוכה בעולם. אני לא הולכת להפסיד. היא מפסידה, היא פשוט מכחישה את זה. קבל, מכה שנייה. לא שלאורי הלך יותר טוב ממני. You will protect you. את גרועה. המשכנו לשחק וליהנות עם ג'יוטי, ובסוף גם עלה לנו רעיון לתחנה הבאה ביום הכן. את אוהבת את הטבע? כן. בוא נלך לראות השקיעה במקום הכי יפה בתאילנד. שהוא גן המלך, אחד מהפארקים הכי שווים בתאילנד, למרות שנראה שזה לא ריגש את נאווה. תתעורר כבר. לא נאווה. אני עייף, אחי, הייתי נסיעה ארוכה. ג'יוטי העירה אותו כמו שצריך. במרכז הגן חיכתה הפתעה שהכנו לג'יוטי, ועל הדרך לשם כבר ממש התחברנו. בשלב הזה היא רק צורקת, היא אפילו לא מדברת איתנו. אנחנו כבר חברים הכי טובים, אחי. אני מרחם עליה, אחי, תסתכל איך אתה מזיע. כיף לה, אחי. אבל לא אכפת להם נהנים, מה זה משנה אם הוא מזיע או לא? אני מתחיל להזיע. אז מזל שכבר הגענו. תסתכלו את זה, איזה מקום יפה. התוכנית שלנו היא לשוט איתה למרכז האגם ולראות את השקיעה הכי יפה בכל תאילנד. בוא נעשה את זה. אני לא חושב שיש ג'קט במידה שלה, אבל היא תשרוד. הבעיה שבכל סירה אפשר להכניס מקסימום 2 אנשים, אז... היא בוחרת עכשיו מי בא איתה. לא. אני לא יודעת במי לבחור. אני ואורי. זה מה שיצא. ישר יצאנו לסירות, וכבר איך שעלינו החלטנו ג'וטי מחליטה ומלווית את הסירה הזאת. ג'וטי היא הקפטן שלנו. ימינה! ג'וטי בחרה בשבל ואורי, ולגמרי בטעות. נראה שמעדיפה שלהם, אתה יודע את זה, כן? נאווה ופס שם, בוא נקווה רק שהם לא ייתקעו בנו. בוא נגרום וג'וטי אלינו. בוא'נה, תרחקו! אנחנו בדרך! אנחנו יותר מדי מהירים פה, צריך להתקע בהם בטעות. וואו, זה מהר. אני לא בנוי לזה. אבל לגמרי היה שווה את המאמץ. קלו את זה, וואו. ונראה שגם ג'יוטי התלהבה שזה ממש מפתיע, כי... את הקולט שלי אמרה שהיא ממש מפחדת מהמים, והיא פשוט עלתה. היא עלתה ושמחה עלינו. ימינה, ג'וטי! ימינה! שמע, מקסים, איך אנחנו באמת מצליחים להתחבר איתה? צעקתי. באמת נראה ככה, כי אחרי שהתחברנו בשייט עם השקיעה ברקע, נראה שלג'יוטי נפתח התיאבון. אני ממש רעבה. אז אחרי שהכננו את הברבורים, וג'יוטי עשתה עוד סלפי אחד למעריצה, אבל לנו ברירה לא לחתוך למסעדה. כי היעד האחרון שלנו זה מסעדת יוקרה הודית עם אוסף של כוכבי משלן, ואנחנו סגרנו במיוחד עבור ג'יוטי חדר אוכל פרטי. חברים, אתם יודעים שהגעתם למסעדת יוקרה כשמביאים לכם מגבות. אתה יודע מה אנחנו עושים כשמגיע מגבות? שים, אחי. תראה, אחי, אפילו מזגים לנו מים. אבל זה לא שווה כלום בלי הכוכבת הראשית שלנו. איזה יפה. חמודה חיבה. יש לה בגדים הרבה יותר יפים ממני. ואנחנו לא היחידים שהתלהבנו. נראה שהיא מתלהבת מהמקום. במסעדה הזאת ממש משקיעים. דואגים לה מקצה לקצה, דואגים לי לפנים. סלוט! אי אפשר להביא הרבה אוכל כי היא לא מסוגלת לאכול הרבה, אז אנחנו נאכל ממש קצת היום. אבל זה לא משנה, כי הגיע הזמן סוף סוף לשאול אותה את כל מה שעבר לנו בראש היום. האם זה מעצבן אותך שמתייחסים אלייך כאילו התינוקת, אפילו שאת בת 30? אנשים תמיד מופתעים כשהם שומעים מהגיל שלי טוב, בגלל חברים. הגובה, אבל אני מבינה אותה. טוב חברים, נראה לי שהם נעצור את הסרטון. אני אמשיך אותו מחר, או שאני אמשיך אותו בצהריים, שאני אחזור. אני בינתיים אצטרך לעצור את הסרטון, אז ביי ביי.
טוב, אז חברים, בסוף אני לא אוכל לציין לכם את הסרטון הזה בצהריים, אז אני צריך לערוך את הסרטון עכשיו ולעצור אותו לגמרי. ביי.